חולון ערב דוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל שנמצא כאן בכל הברכות כולם ובכל מילת אמתיו, אמן ואמן. קהל קדוש, אני ככה בדרך לכאן, לצערי, אנחנו בתקופה כזו של בשורות מאוד רעות, שכמו שאומרת הגמרא, לעתיד לבוא בזמן שמלך המשיח עומד להתגלות על ישראל, כותבת הגמרא בסנהדרין, צרה רודפת צרה, צרה נכנסת בתוך צרה, וצרה לא, עוד לא מספיקה לצאת, צרה חדשה נכנסת. אומר המהרש"א במקום, יהיה דור שבו יגיע משיח צדקנו, והדור הזה, הסימן לדור הזה, זה אסון רודף אסון, בשורה רעה רודפת בשורה רעה. עד שבשורה רעה אינה נשכחת, בשורה רעה מתחדשת. ולצערי, כמה זה מובהק, כמה רואים את זה בדור שלנו. לצערי ככה, בדרך לכאן, התבשרנו בעוד אלמנות שיהיו בישראל. עוד יתומים שיהיו בישראל. אני אומר לכם משהו, ואני אומר לכם את זה ככה בעדינות רבה. לצערי אנחנו רק בהתחלה. זה לא הולך לכיוון טוב בכלל. מצד שני יש לי גם, מאידך גיסא יש לי גם איזושהי שמחה בתוך הלב, שאלה שהלכו על קידוש השם, ואלה שנהרגו בגלל שהם בעצם היותם יהודים, ועל זה שהם נלחמו על העם שלנו, על הארץ שלנו, על קיומנו, הם יקומו הרבה יותר מהר מה שחלמנו, חשבנו, רצינו. כי תחיית המתים תבוא בזמן הגאולה. ואם זה זמן הגאולה, וזה הזמן, זאת אומרת שהם הלכו ללא הרבה זמן מכאן. אז בעזרת השם אנחנו נזכה בקרוב לראות את כל נרצחי ונטבחי וארוגי ישראל שהלכו על קידוש השם, כולל אהרון יסייב, במהרה בתחיית המתים נזכה לראות אותם, אמן. קהל קדוש, שאני חן את השיעור הזה, חשבתי הרבה על אהרון. בחיים שלי לא הכרתי אותו, הכרתי אותו אחר כך מהסיפורים, מהשיבה שהם ישבו המשפחה, זכיתי לנחם שם ולהיות שם. וככה עד היום, ברוך השם, אני זוכה שהאחים, ההורים, התליה הצדיקה שהיום מביאה אותנו לכאן. אני רוצה להגיד לכם שאני הכנתי את השיעור הזה, אני הכנתי אותו על אהרון. למה על אהרון? כי הרבה שאלו אותי איך אנשים כאלה צדיקים, חסידים, אוהבי השם, הולכים בגיל כזה מוקדם. למה הקדוש ברוך הוא כותף אנשים כאלה בגיל כזה מוקדם? ואני, פה יש את האחים, אח, ראיתי אותו נכנס עכשיו, ראיתי את האחים נכנסים. ואני נכנסתי לעומקים של העומקים של העומקים, והרי ידוע שבתורה אין עניין של גיל. אין עניין של גיל. מי שיסתכל אחורה רואה כמה רבותינו הקדושים נפטרו גם בגילאים מוקדמים. שלמה המלך שהיה קודש קודשים החכם מכל האדם, נפטר בגיל 52. רבי נחמן מברסלב נפטר בגיל 37-38. רחל אמנו, קודש הקודשים, נפטרה בגיל צעיר מאוד. יש מחלוקת לגבי זמן פטירתה, אבל לכל הדעות זה היה סביבות הגיל 40. כן, יש שומרים 30 ו... שומרים 40 ו... אבל לא ניכנס עכשיו למחלוקת הזאת, לא באנו לעורר מחלוקות. בגיל מאוד צעיר. זאת אומרת שאנחנו כן רואים בתורה, אפילו דוד המלך, אנשים רוצים לחיות עד 120, מאחלים ביום הולדת מזל טוב עד 120, דוד חי עד גיל 70, היום גיל 70 זה בסדר, אבל אני אומר לכם שהרבה הרבה הרבה צדיקים, ואני לא רוצה להתחיל לנקוב בשמות שיגידו, חלקם אמרתי, חלקם לא אמרתי, הרבה הרבה אנשים צדיקים הלכו מוקדם בחיים. שבוע שעבר הייתי בסוכת אבלים של האבא פה, שקבר את הבן שלו בן 4 חודשים, ואתה שואל
למה אנשים הולכים ככה מוקדם? ואני אומר, מי קבע מה זה מוקדם? מי קבע מתי צריך להיפטר אדם? מה זה מוקדם? מה זה מאוחר? אני לא בא לדון היום פה באיזה גיל צריך להיפטר. אני בא לדון בדבר אחד. עם מה נפטרנו? כי יש אנשים שאני מכיר אותם ולא רוצה להזכיר את שמם לרעה, אבל הם שם רשעים מרכב ממש, שהפליגו וחיו עד גיל 90 ו, 100 ו. אתה רואה אותם שהם כן האריכו ימים. אתה רואה שהם כן חיו כמעט עד 120. ועל זה בדיוק באתי לדבר היום. באתי לחזק את העניין שלא יהיה בעיניכם עגיל כאיזשהו ערך של צדיק או רשע, מוקדם או מאוחר, כי בתורה אין גיל מתי אתה נפטרת, ועל פי זה אתה נקבע מי אתה, אלא מה השגת בזמן שחיית, ועם מה מכאן יצאת. זה ערך שיש בתורה. זאת אומרת, כמה אדם חי, אני לא יודע, כמה הוא יחיה, אין לי מושג, אבל יש לי מושג לאן הוא יכול להגיע עם מה שהוא חי כאן. ולאו דווקא אם אדם חי הרבה שנים, זה אומר שיש לו ברכה, או הצליח, או יגיע למקום של גן עדן. לא. השאלה זה לא כמה חייתי. השאלה זה מה השגתי בזמן החיות שלי. אומרת התורה הקדושה, ככה מביא הזוהר הקדוש בפרשת לך לך דף עין תת, והוא כותב, כשאדם נפטר מן העולם, מלווים אותו שלושה מלאכים. כל אדם שנפטר מן העולם הזה, שעובר את הרגע שכולנו נעבור, אם היינו בגדר עברנו, לא היינו יושבים כאן, אבל כולנו יום אחד נעבור את הרגע הזה, בלי יוצא מן הכלל, לא משנה באיזה סיטואציה ובאיזה מקום, לכל אחד מאיתנו יש את היום שבו נשמתנו תצא מהגוף, זה יום שהנשמה יוצאת מהגוף, וברגע הזה גם שהגוף שלך שלם, אומר הזוהר. אין לך שום איבר שנזדק, אין לך שום איבר שנפגע. יש הרבה אנשים שהלכו לישון שלמים, או באמצע שיר, על במה, שרו, חייכו, ולא עברו 10 שניות. דום לב נפלו. זאת אומרת, האיברים נשארים שלמים, יש רק איבר אחד שיצא מן הגוף, והוא בעצם לא איבר, הוא חלק אלוקה ממעל, זה הנשמה של האדם, ושהנשמה יוצאת מהגוף, הגוף מפסיק את החיות שלו. לכל אחד מאיתנו באיזה סיטואציה, אני לא יודע איך, אני מאחל לכולנו בשיבה טובה, אני מאחל שכולנו נזכה שתהיה מיטתנו שנייה, כי זאת תהיה שנייה אחת שבה משיח שניפטר ונקום, אבל כל אחד מאיתנו יחווה את הרגע של פטירה בעולם הזה. אומר הזוהר בדף, בלך לך דף האינטט. שלושה מלאכים מלווים ולוקחים את האדם למשפט. ברגע שאדם נפטר, באים מלאכים ולוקחים אותו למשפט שכתוב, דין ודיין. כן? אנחנו יודעים במשנה כתוב, דע מאין באת ולאן אתה הולך. ולפני מי אתה עתיד לתת דין, לתת דין וחשבון, דע מאין באת, טיפה סרוחה. לאן אתה הולך? כולם יודעים. למקום שכולו עפר, רימה ותולעה. ולפני מי אתה עתיד לתת דין וחשבון? לא לפני אף שופט בשר ודם. גם לא לפני אף שופט מעל בשר ודם. יש שופט אחד והוא מלך העולם. זה הקדוש ברוך הוא. כולנו ניפגש איתו. כולנו נובל לדין. אומר הזוהר, למה שלושה מלאכים מלווים את האדם? מלאך אחד לוקח אותו ומראה לו שזה הזמן שהקדוש ברוך הוא קבע לו. אין טעות. אין עוד שנייה. זה הרגע בו אתה צריך ללכת מכאן. מלאך שני זה מלאך שמביא לאדם, מביא לאדם, לוקח מן האדם, לוקח מכל החיים שלו, כל, לא משנה כמה הוא חי, לוקח ממנו ומביא ממנו מהזמן של החיים שלו, כי זה נקרא הגדרה של זמן חיותנו, מהזמן חיים שלו, לוקח ממנו את הכל ושואב ממנו את כל המצוות שעשה בכל הזמן חיים.
והמלאך השלישי זה מלאך שמביא ממנו, שואב ממנו את כל העבירות שעשה במשך החיים. כך אומר הזוהר. שלושה מלווים אותו לכיוון המשפט. בשפה שלנו, סנגור, קטגור, ואחד שהוא, איך אומרים, זה שמביא את האסיר לבית המשפט, הסוער, השבס, מביא אותך, שם אותך, אתה לא יכול לברוח, אין לך לאן לחזור, אתה עומד למשפט. אומרת הגמרא הקדושה, רגע קשה הוא לאדם מכל הרגעים שיש בעולם. זה רגע מאוד קשה. שאלו אותי פעם, איך אתה יודע? אמרתי, תראו, אתה מאמין בהשם? כולם כן. אמרתי, אתה מאמין שאנחנו לא רובוטים, בני אדם? ברור, הוא אומר לי, רואים את זה. אמרתי, אתה מאמין שבעולם הזה יש משפט? אומר לי, ברור, מה זה? יש בתי משפט. אתה מאמין שיש שופטים ששופטים? אומר לי, ברור, מה זה? עליון, בגץ, אני יודע מה, מחוזי, מה? הוא אומר לי, אני הייתי בבית משפט, לא פעם ולא פעמיים, אני יודע מה זה בית משפט. אמרתי לו, אם יש בית משפט ויש משפט ויש שופט, אין שופט למעלה? הקדוש ברוך הוא מה? לא יעשה משפט? אז יש משפט. יש משפט. אז אני שואל שאלה, ואני תמיד, שאני נפגש עם במיוחד בחורים צעירים שחושבים שהחיים זה משהו שהוא... תעשה מה בא לך, הם טועים. החיים האלה נגמרים מהר, עוברים מהר. אין זמן לעשות מה בא לי. בחיים האלה לכל אחד ואחד מאיתנו יש את היום שאנחנו נעלה למשפט אצל הקדוש ברוך הוא. ואתם יודעים, הרגע הכי קשה בעולם זה רגע המשפט. מאיפה אני יודע? מכל מי שעמד פעם במשפט. תשאל אותו, כמה הוא לא ישן, כמה הוא התרגש, כמה הוא פחד, כמה הוא... שהגיע מול השופטת הוא רעד, מה יהיה הדין שלי? וזה בעצם משפט של כמה רגעים. שופטים אותך פה לכמה שנים, לכמה שקלים, ואתה כולך רועד. חורצים את הדין שלך לכמה שניות, ואתה כולך בפחד. מה יהיה עם הדין שלמעלה, שהוא דין קבוע? הוא דין נצחי, על פי המעשים שלך. אומרת התורה, אם נפטר אדם, שבאותו רגע, כשמגיע המלאך לכותפו, לקחת אותו, לקטוף אותו, ואינו עשה תשובה על עבירותיו, ידונו אותם עליהם, ואינו יכול לשוב. שנאמר, הוא במתים חופשי. רבותיי, אתם יודעים איזה מתנה עכשיו שאנחנו יושבים כאן חולון? ולנו יש הזדמנות לעשות תשובה. לנו יש הזדמנות להגיד אחרי השיעור הזה, אבא, אביתי, חטאתי, פשעתי, אני מבקש ממך סליחה. אבא, אני היום בבוקר שכחתי להניח תפילין, וזה מצוות עשה מן התורה, ואני לא הנחתי תפילין, אבא, ואני מצטער שלא הנחתי תפילין. עצם הוידוי והחרטה והקבלה לעתיד שלך. אומר רבנו יונה הקדוש בשערי תשובה, אומר הרמב״ם בהלכות תשובה, אומר נחשב לך כאילו לא עברת את העבירה הזאת, כאילו לא עברת על המצווה הזאת. בא לי איזה בחור לאחרונה לשיעורים שלי. אמר לי, אני חייב להגיד לך משהו. אמרתי לו, מה? אומר לי, אני כל כך רוצה להתקרב, אבל אני מפחד. למה? הוא אומר, אני רוצה שתעזור לי, אבל אני מפחד. אמרתי לו, מה אתה מפחד? אמר לי, מהתגובה שלך. אמרתי לו, למה אתה פעם ראית אותי מגיב? לא יפה, חס שלום, אה? לא, יש דברים שאתה... אמרתי לו, תקשיב, צדיק, אני חייב לעשות את זה יום אחד הזה שיעור. יש הבדל בין אמיתיות לקיצוניות. זה דבר שאנשים לא מבינים אותו. קיצוניות זה מי שאומר ככה. מי שמחלל שבת, מות יומת, צריך למות, לא, שלא יגמור את השבת. זה קיצוני. היית עם אשת איש, דקה אחרי זה מגיע לך סקילה, חנק, הרג, סרט. זה קיצוני. אמרתי לו, פעם שמעת ממני דבר כזה? לא. מה שמעת ממני? שמי שהולך עם אשת איש, הדין שלו הוא רע מאוד, הוא גרוע מאוד. מה שמעת ממני? מי שמחלל שבת, בסופו של דבר, זה אמיתיות. אני לא אמרתי לך תמות. לא אמרתי לך רע. יש הבדל בין אמיתיות לקיצוניות. טוב, הרגעתי אותו, אז הוא אומר לזה, אני יכול לספר לך מה עשיתי? כן, אבל אתה לא תסנה אותי? אמרתי, תראה, גם אם אני אסנה את מה שעשית, מותר לי. אבל אותך אני לא אסנה. מה? הייתי עם אשת איש. כואב לי לשמוע, אמרתי לו.
אבל אני מקווה שאתה מאוד מצטער ומתחרט ועושה תשובה. אחרת אם אתה עוד שנייה נפטר ולא עושה תשובה, אתה לא יודע לאן אתה הולך. אתה רואה, אני אמיתי ואני לא קיצוני, לא אומר לך שאין לך סיכוי. אתם יודעים מה זה אדם נפטר מן העולם הזה ולא עשה תשובה? אתה יכול לחיות פה 100 שנה. זה לא מעיד עליך שאתה עכשיו צדיק ומבורך. זה מעיד עליך אולי גם לפעמים שהשם שונא אותך שאתה חיית יותר מדי. יש לזה הרבה סיבות בשלמה קצת העומק של העומק של התורה. אדם שחי הרבה שנים, זה לא ברכה, זה כללה. למה? לפעמים הוא רואה את הנכדים, את הילדים שלו מתים. אני מכיר אמא שהייתי אצלה בת 103. היא קברה 4 ילדים מתוך 6. 4 ילדים מתוך 6 ילדים היא קברה בחיים שלה. אתם יודעים מה אמרה לי בסוף השבעה? 103. צלולה. היא אמרה לי, מי צריך אריכות ימין? תגיד לי. מי צריך אריכות? אני הייתי יכולה... זה היה פה בשכונת התקווה, לפני כמה שנים. שנה, שנתיים אולי. אמרה לי, מי צריך אריכות ימין? הלוואי הייתי הולכת בגיל 90. הם היו הולכים אחריי. לפעמים אדם נותן לאדם עוד שנים, זה לא ברכה, זה כללה, למה? אם הוא אדם שעובר עבירות, אז הוא ב10 שנים שהשם נתן לו יותר, הוא עובר עוד עבירות. ולפעמים הזקן עובר יותר עבירות מהצעיר, למה? כי עצם זה שהוא לא חושב לחזור בתשובה בגיל שלו, והוא ממשיך לחשוב שהוא צעיר, הוא אומר לך, אני נראה מלדוי. איזה מלדוי אתה נראה לך? לא, אני רק בתעודת זהות 77. אני מרגיש 40. אתה דפקט. אתה צריך דחוף לקפוץ. בנג'י, בלי חוט. אדם שלפעמים הקדוש ברוך הוא נותן לו אריכות ימים, וזה לעבירות, זה לרעתו, לא לטובתו. לכן שמסתכלים על אדם כמו אהרון ישייב, זכר צדיק וקדוש לברכה, השם ינקום דמו, אז אתה אומר, אתה תראה באיזה גיל הוא הלך, ועם מה הוא הלך, וככה אתה מבין גם לאן הוא הלך. באמצע תפילת מנחה. אתה קולט, הבן אדם לא הלך מכאן באיזה בניין בתל אביב, באמצע השם ירוחם. הוא לא הלך מכאן באמצע נסיעה לאיזה לקחת ממישהו דמי פרוטקשן. הוא לא הלך מכאן לעשות צער למישהו. ממארגני תפילת מנחה בבניין פנורמו היה. עומד באמצע תפילת מנחה. נאצי ארור נכנס וכתף אותו. ולאן כתף אותו? אומרת התורה, אומר שיר השירים, דודי ירד לגנו. הקדוש ברוך הוא נמשל לגנן. והקדוש ברוך הוא יודע בגן שלו, בגינה שלו, יש רקובים, יש יפים, יש טעימים. יש גם טעימים וגם יפים. ומה נראה לך שהגנן לוקח הביתה? הוא מוכר, הוא את הרקובים זורק, את הטובים מוכר, את היפים מעלה מחיר, אבל את הטעימים והטובים הוא לוקח לעצמו. זה נקרא דודי ירד לגנו, לקטוף. שאני מביא פירות הביתה בתור ירקן, אני לא ירקן, אבל אם הייתי ירקן, מה הייתי מביא? את הזולים? הייתי מביא את הכי טובים. הקדוש ברוך הוא לקח לעצמו את הכי טוב. מי שנשאר פה לפקוד ומסכן זה אנחנו, לא אהרון ישייב. תאמינו לי. עם איך שאנחנו נראים ואיך שאנחנו מתנהגים, אנחנו פה עדיין סובלים. לכן אומרת התורה הקדושה, אומר הזוהר הקדוש, אומר דע לך, כל אדם בעולם צריך להיות מוכן לדין ודיין, שנאמר להכין את עצמנו. תכין את עצמך. יגיע יום המשפט שלך, אתה מוכן? איך אנשים 40 יום לפני יום, 40 יום לפני הכיפורים. תראה אותם 30 יום לפני ראש השנה. איזה שתבח שמו לעד, תומר יצחק, איזה צדיקים. סליחות, פשר. אני השם ידיע, אני לא צריך אתכם. יש לי בחור חדרתי, אומר לי, אני ב-40 יום לא נוגע בחברה שלי. אני שומר נידה, אני שומר הכל, שומר נגיעה, כלום. אומר, שומר על עצמי, למה אני רוצה ב-40 יום האלה? לבוא נקיל כאן, איזה צדיק זה. איזה צדיק זה, השתבר שם. אני אמרתי לו, ומה אחרי כיפור? לא, אחרי כיפור זהו, אני כבר, נחתמנו רבנו. אני כבר, בן פורת יוסף.
השתבח שמו לעד. למה? יש לו אימת הדין. אבל הוא לא יודע שכל לילה יש דין. לכן אדם לא יודע אם הוא ירד בלילה, בבוקר. אז בלילה עושה, מה הוא עושה? קריאת שמה של המיטה, עושה כל מיני תיקונים, עושה כל מיני כוונות, כל מיני ייחודים, כל מיני, אבא, אם אני לא חס שלום, אבא, אני ככה וככה וככה. בבוקר שהוא קם, זה נס גדול, מה אומר ישר? מודה אני לפניך, מלך חי וקיים, שהחזרת בי נשמתי בחמלה. מה זה בחמלה? מה ההבדל בין רחמים לחמלה? לא, אם אני אומר לך... לא, מה זה חמלה, חמלה? כתוב לא ברחמים, כתוב בחמלה רבה אמונתך. מה המילה הנרדפת לרחמים? לא, לא. לא, רבותיי. יש אני מרחם עליך ויש אני... לא. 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 לא מילה כנגד. אני, יש אחד מרחם עליו ויש אחד שחומל על חברו. מה זה חומל על חברו? רבותיי. מה, מה? שמה? כן, אבל מה זה חמלה? במה, מה, יפה, מה זה יותר מחמלה, במה? מרחם עליך, זה אני מרחם, אני כואב לי על המצב שלך. כואב לי על מה שאתה מרגיש. ואני אחרי זה הולך ממשיך הביתה. חמלה, זה אני מרגיש את מה שאתה מרגיש. הקדוש ברוך הוא אומר, בחמלה רבה, אמונתך. אני מרגיש שהנשמה שלכם צריכה עוד יום לחזור בתשובה. כי אם הייתי לוקח אתכם בלילה, זה היה הסוף שלכם. תתתי לכם עוד יום לקום, לעשות תשובה. כי לא יודע אם מחר תקום. לכן אומר הזוהר הקדוש, אדם יהיה צריך מכין עצמו לרגע שבו יוצא מן העולם, ואינו יודע יומו. היחיד שידע את היום שלו היה דוד המלך. ולא ידע את היום, ידע רק את היום מתוך ימי השבוע, ידע שזה בשבת. לכן שהיה חי ונשאר עד מוצא שבת, רואה צאת הכוכבים ורואה ששבת יצא, היה עושה סעודת, סעודת דוד מלכה משיחה. סעודת, זה סעודה רביעית, כן? מלווה מלכה, כן. מה זה מלווה מלכה? מלווה את המלכה כביכול החוצה, נכון? דוד המלך היה מלווה את המלכה בשמחה, והיה נשאר בקדושה מתוך שנשאר עוד שבוע לחיות. למה? שבת, אם לא נפטרתי, יש לי עד שבת הבאה. לכן, רבותיי, אני רוצה להגיד לכם משהו ככה בהקשר. אני מקודם הזכרתי פה את העניין של השנים והימים. אמר פעם רבי יחיאל אייזיק מקומרנה, אמר, כתב דבר פלא. הוא אומר, לעולם, כן, אני לוקח את זה כמטאפורה, הסבר פשטני לנו. עכשיו אדם הולך למשחק כדורגל, להבדיל, אני אומר להבדיל אלפי הבדלות, בסדר? דקה 89, הקבוצה שלו, שהוא אוהד אותה בפיגור 1-0, אוהד שרוף, לה פמיליה. דקה 91, ביתר משווה 1-1. דקה 94, ביתר הופכת את התוצאה ל-2-1. חצי דקה אחרי זה השופט שורק לשריקת סיום, ביתר מנצחת. מי מהקהל יזכור לביתר שהיא שיחקה גרוע? תענו לי אתם. מה מעניין בסוף? איך יצאנו? מה התוצאה הסופית? אומר רבי יחיאל אייזיק מקומרנה,
אומר ככה גם התשובה של האדם. כתוב שוב יום לפני מיתתך. אפילו אם אתה שב רגע לפני בתשובה שלמה, זה לא זוכרים לך את כל ה-90 דקות שלך. חזרת בתשובה, אתה בא נקי, צדיק, לפמיליה מתים עליך. אה? למה איך נקרא למעלה כל זה? פמליה של מעלה. זה לא לה פמיליה, זה פמיליה אחת שלמה. לכן בסופו של דבר, אתם יודעים, אני אגיד לכם עוד משהו בהקשר לכדורגל, לא יודע מה יש להם כדורגל, אבל... היה פעם שחקן, הביא גול בדקה, אני לא זוכר מי זה היה, הביא גול במונדיאל, זה היה, שהייתי צעיר יותר, הביא גול בדקה 20 ומשהו, בדקה 30 ומשהו נפצע, הם הובילו 2-0, הוא ביקש שיוציא אותו החוצה. אז הקהל שרק בוז, בוז לשול, למאמן, לא זוכר מזה, שלמה שרף המאמן, אני לא זוכר. ואז הוא בא לקהל ואמר להם, אני ביקשתי, אני פצוע, אני לא יכול עם הרגל, אני ביקשתי, הפסיקו עם הבוז. אחרי המשחק, נבחרת ישראל הפסידה 2-1. שאלו אותו, למה יצאת? לשנים, שאלו אותו, למה יצאת? הוא אמר להם, אם הייתי משך שרק, שאני פצוע, ולא קשיר 100%, היינו מפסידים והיו מאשימים אותי. אני יצאתי בשיא שלי. מנצחים, זה הגול שלי. מפסידים, לא אני אשם. מה הפסדתי? אהרון יסייב יצא מהעולם הזה בשיא שלו. אולי אנחנו הפסדנו אותו, הוא לא הפסיד כלום כאן. קהל קדוש. חולון, אני יודע שבמושגים שלנו, סליחה על לא זלזול, על הבורות שלנו, אני אומר גם לעצמי, אנחנו בוחנים, למה ככה צעיר? למה ככה מוקדם? למה ככה לא בזמן? למה ככה לפני זמנו? מי אמר לך מה הזמן שמוקצב לך? מי אמר לך, מי הבטיח לך איך תגמור פה? אנשים שהיו קודש קודשים בגיל 40, גמרו כופרים בגיל 80. תקראו את המדרשים הכותבים. היה עולה למעלה והיה אומר, למה לא לקחתני בחצי ימי? למה לא לקחתי בחצי ימים? הייתי עולה לפה, הייתי יושב לידך. עכשיו תראה איפה אתה מושיב אותי. יש אחד שהיה בן אדם בכל העולם הזה, בן אדם בהפך למלאך, מי הוא? לא. לא, אלה, זה מה שאתה אומר, זה מסכת חגיגה בסנוקר. זה נכנסו ככה בחייהם חופשי, לא. לא, לא, לא. אני מדבר על... מי הוא שהיה אדם והפך למלאך? יפה, הפך למלאך ממתתת רש ובנון. גמרא מסכת חגיגה. חנוך, חנוך. ארבעה, כן, זה אותה גמרא. ארבעה עלו, כן. אחד הציץ ונפגע, אחד, כן, בן זומה, בן עזאי. אלישע ורבי עקיבא, זה ארבעה שעלו לאיפה שאתה חושב שהם עלו, השתבר שהם עולד. חנוך אומר את הגמרא, הקדוש ברוך הוא חס עליו. למה רע הקדוש ברוך הוא שאותו צדיק חנוך הולך להגיע למצב של כפירה, כתף אותו. אמר, אני מעדיף שיהיה בגדר של מלאך ולא יצא לי מפה מלאך חבלה. אנחנו לא יודעים מה החסדים שהשם עושה. אנחנו לפעמים שואלים שאלות ואנחנו בגדר טיפשים, אומרת הגמרא. אל תשאל שאלות. אל תחשוב כמה שנים, כמה פחות, כמה יותר. תמיד תבדוק, לא כמה חייתי. מה יצאתי עם החיים שחייתי? מה עסקתי בחיים שלי כאן? הזמן של החיים שלנו מוגבל. אנחנו לא יודעים כמה נשאר. רק דבר אחד אפשר לדעת. מה ניקח מכאן? אנחנו ניקח מכאן כל מה שעשינו. צד אחד יהיה טוב, צד אחד יהיה רע. אחד יהיה מעלינו שלקח אותנו בזמן הנכון. ועם זה הולכים לשופט. שופט כל הארץ, הוא יעשה משפט. אני שיושב כאן מולכם, כן, כואב לי על האמא שעכשיו ראיתי והיה לי קשה להסתכל עליה. אני זוכר את הדמעות שלה, את הבכי שלה. קשה להסתכל על הורים שקברו ילדים.
אני רואה את האחים שאני מכיר פה שנים משתבח שמולה, את המשפחה הקרובה. אני מסתכל על, על תליה, אני כמה שנים ראיתי את הבכי של האישה הזאת. כל שיעור בחולון הייתה באה, הייתי יורד במדרגות, הייתה קוראת לי, אני הייתי לפעמים רוצה להימנע מלהסתובב להגיד לה מה שלומך, לא לראות את הדמעות שלה. אנחנו בוכים, עינינו מלאה, דמעה, בוכייה, אנחנו בוכים. אבל אם מישהו באמת רוצה את טובת אהרון, שידע שהוא במקום הכי טוב בעולם, עליו אל תבכו, על עצמנו צריכים לבכות. הוא נלקח באמצע מנחה. מערת הגמרא, מה זה מנחה? מלשון מנוחה. זמן שהקדוש ברוך הוא, אך, אנחנו מה עושים במנחה היום? אנחנו איך מתנהגים היום? אנחנו מה אוגרים כל יום שחיים כאן? אנחנו מה אוספים בכל רגע שנמצאים כאן? אני, מישהו אתמול אמר לי, מה, מתי יושבים? אמרתי לו, ביום שהקדוש ברוך הוא ימנע ממני לשבת על הכיסא, אני יושב איתך. אם יש לי איזה ערב פנוי שהשם לא זיכה אותי לשבת על הכיסא, נשב על כיסא באיזה שולחן, באהבה. מה אני אקח איתי אחרי 120, את השולחן שישבנו? אם יש לי שעה פנויה, אני אשב איתך לא על שולחן, גם אני אשב איתך בחוף ים באהבה. אבל כל עוד השם מזכה אותי לשבת 3-4 פעמים ביום על שולחן, על כיסאות, אני אגיד לקדוש ברוך הוא די, מה אחרי 120 אני אקח איתי? את השעת אוכל או שעת תורה? לא חבל השעה הזאת, היא תחזור מתישהו? אחרי 120 אני אבקש את השעה הזאת, אני אתחנן עליה. מי שיחזיר לי אותה, נגמר. יש לך שעה, אתה בשעה כמו מטומטם, משחקים בטלפון. איזה מטומטם אתה. זה שעה שלא תחזור. אין אותה יותר. אומרת הגמרא, הכל יכול לחזור. זמן לא חוזר. זהו, אתה בן 41. חודש, שבוע ויום, לא יהיה אף פעם 41. חודש, שבוע ויום יותר. זה יומיים. הזמן הולך. מרגע שאדם נולד, איך אומרת הגמרא? רגליו מוליכות אותו לעפר. אתה בדרך לקבר. על מה אתה מבזבז את הזמן שלך? ראית רבנו? ישראל הפסידה לרומניה, בא לי למות, תמות. מה אני אגיד לך? תהיה מיתתך כפרה על נבחרת ישראל, מה אתה רוצה שאני אגיד לך? עם מחשבה כזאת, מה אתה חי? לא חרם עליך. כמה זמן המשחק עם הפסקה וזה? שעתיים ועוד הכנות, פיצור, זה התרגשות. 3 שעות, והוא נכנס לדיכאון. זה 3 שעות שלא יחזרו לך אף פעם יותר. זה 3 שעות בשמיים שאתה ביטלת דברי תורה. ראית עגל, ראית כדור שכולם בועטים בו. במקום 3 שעות לבוא לשיעור תורה, לעשות חסד, לפתוח ספר, לשבת עם אשתך, לדבר עם הילדים שלך, הילד הזה שלך כבר כמה חודשים לא שמע שיחה מאבא. מתי אמרת, אני מביא פיצוחים, יושב עם הבן שלי לשיחה של שעתיים, שומע מה יש לו בלב שלו. זה אחרי 120 רושמים לך את זה. חינך את ילדיו, התעסק בחינוך הילדים. זה כותבים עליו, חנוך לנער על בי דרכו, כי יסכין לא יסור ממנה. קיימת את זה. על משחק כדורגל שעתיים וחצי שראית, אני לא מכיר איזה מצווה כתוב. ולא תטורו אחרי לבבכם, עברת על המצווה. על מה לא עברת? כל דקה שאתם מעבירים אותה לחינם, לא תחזור. אתם יודעים מתי תרצו את הדקה הזאת בחזרה? שהשלושה מלאכים האלה לבוא אותנו לקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא ישאל אותנו, מה עשית עם הזמן של החיים שלך? בוא נפתח לך, מה עשית עם הזמן חיים? בוא נראה. בוא נראה איך היית, בוא נראה על מה בזבזת, בוא נראה על מה התבזבזת, בוא נראה מה אהבת, מי הרצת, בוא נראה איפה ישבת, עם מי ישבת, מה ראית, מה שמעת. בוא נראה לפי התורה שלי אם זה תואם לזה.
אני בטוח שאהרון יסייב שישב מול הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא חייך לו בפנים עלו, עבור, עבור. אין מה לדון איתך, בוא נשמע, תעבור, תעבור. לא, ברור, כתב דין ודיין. לא לך, לא לך, צדיק, עבור, עבור. אתה, עליך כתוב, יושבי גן עדן. מקומם של צדיקים, אתה, כנס, כנס. תראה מה זה, לקחו אותך שאתה יהודי. בגלל שאתה יהודי, עשו לך את מה שעשו לך. ועוד אתה התפללת אליי, יאללה, בוא, בוא, כנס, בוא, בוא, כנס. אני לא יודע כמה זה אנחנו נחיה, אני לא יודע איך אנחנו ניכנס. יש לי איזה משפחה בחוץ לארץ, סיפרו לי שאיזה יהודי נפטר באמצע קזינו, על השולחן, קיבל דום לב. לא יודע, לא שאלתי אם הוא הפסיד, לא שאלתי אם הוא הפסיד. יש אנשים יבואו עם ג'יטון. יש אנשים יבואו עם, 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 אה? תלית מגואלת בדם, אבא. שלך. לכן, קהל קדוש, אנחנו שיושבים כאן היום, אנחנו שעדיין חיים כאן היום, שיש לנו זכות עדיין לשנות, לאיך לקדוש ברוך הוא, אבא. אבא, אני יהודי פשוט, רבותיי, לא שלא נעבוד עבודה זרה. שלא נעבוד עבודה זרה, אני חושב סדרת שיעורים על עבודה זרה. אנשים חושבים עבודה זרה זה בודה. לא, לא, רבותיי. עבודה זרה זה לא בודה. השם עדי, אני הולך להוכיח הוכחות, אני הולך להביא דברים. רבותיי, אחאב, בתקופתו עבדו עבודה, זה עבודה זרה. ובואו תראו ביציאת מצרים, כולכם יודעים איזה שבט, היה לו פסל, עם הפסל עבר. עם הפסל עבר ביציאת מצרים. עבודה זרה של ימינו זה אמונה בכל מיני מתקשרים, בכל מיני בבות, בכל מיני רבנים, שהוא אומר לך לפי הזוהר, לפי הספר, לפי השמות, פתחתי, אני אפתח לך, תחליף שם, תשנה שם, רבותיי, אני מכיר יעקב נרקומן, אני מכיר אברהם סוחר סמים, ואני מכיר שימי, היא עומד בכולל בן פורת יוסף הרב שלו, מעיד לי עליו, אילוי בן 29. לא רוצה להתחתן, אומר, אני רוצה להיות רק עם התורה. זהב אותך. היום הרבנים מורידים מאיתנו את האמונה בהשם. הם מסירים מאיתנו את הדבקות בהשם. הוא אומר לך, איזה קליפה, יש איזה אחד קליפה. עוד פעם, מה אני יכול לעשות? לא, הקשנים, ישראל הקשנים. לא רוצים להקשיב, למה? זה הבן של הצדיק ההוא, וזה הבן של האדמו"ר ההוא, וזה הבן של יש לו יוחסין. אז מה אם יש לו יוחסין? מה, ישמעאל לא הבן של אברהם? אז מה, הוא בא בסדי, נהיה פתאום? לא הבנתי. לא, לא הבנתי, מה? חסר שיצאו מקדושי קודשים רשעים גדולים? מה, מה, לא הבנתי. תורה שלמה, לא למדתם? נביאים כתובים לא למדתם? אלה, זבל אנושים, כיפה וזקן, אלה אתם שוגעים. עבודה זרה עובדים. הולכים לרב, למה הרב, מה זה מה הרב יגיד לי? היא טובה לך. אתה מעיד לי מידות טובות, רחמני, טובה, מה אתה? לא, לא, אני לא עושה צעד. מה זה? אבל היא טובה לך. 4 חודשים אתה איתה. 4 חודשים. כל יומיים אתה יוצא איתה. מה אתה כבר, כולך יודע, אתה יודע, אבא, הורים את הכל טוב. נכנס לרב, אמר לו הרב, מה השם שלה? אמר לו השם שלה ככה, אמר לו לפי השם, אין אתה מה. זה לא ילך. הוא נקרא קודש קודשים, הוא נקרא גדול הגדולים. פירק זוג, 2.5 לפני חתונה. אלה קדושים בישראל אורחן. אלה דע לך, אנחנו נהיינו עובדי אלילים. צוחקים על אלה שרקדו סביב הבודה, הם יותר טובים מאלה שהולכים לאותם רבנים. למה? אתם יודעים למה מתעכב משיח? בגלל רבנים. לא בגלל רוקדים בערב שבת, במסיבת נובה. בגלל רבנים טמאים, שנותנים לך להאמין בו ולא בו. תראו, רבנן, איפה כל הכסף הכי גדול של הרבנים? אצל כל המקובלים.
אצל כל אלה שרואים, רק מברכים, לא מוכיחים אותך, לא משנים אותך, לא מלמדים אותך, לא משנים את הדרך שלך, לא גורמים לך לעשות מה שהשם הכי אוהב. כתוב את הקדוש ברוך הוא אוהב הכי הרבה, את מי שמשנה דרכיו, ואת מי שמשנה את דרך חבריו ועמיתיו ועמו. מה זה שינוי דרך? שינוי מעשה. גמרא בראש שנה אומרת, שינוי מעשה שווה תשובה. אתה בא לרב, כולו קליפה, הולך עם, הולך עם גויה. צדיק קורא לו, צדיק שלי. אתה צדיק שלי. למה הוא משלשל לו $2 מיליון בשנה? צדיק שלי. זו עבודה שרה. מאמינים בבשר ודם שהם יושיעו אותנו. הם האלוהים שלנו. איבדנו את הקדוש ברוך הוא. בלי לשים לב, דרדרו אותנו להאמין בבשר ודם ולא בבורא עולם. זה עונש גדול. אני אתאר אותך. מי אתה תתאר? יש אחד שמתאר, זה הקדוש ברוך הוא, בזכותנו שאנחנו רוצים להתאר. תארני! צריך ליצור כל יהודי לקדוש ברוך הוא, אבא תאר אותי. לא תביא איזה רב שיקח 3,000 שקל, יעשה לך תארת הבית. עבודה זרה. הנה עכשיו התקשר אליי בחור מהאזור שאני גר בו. אשתו העיפה אותו מהבית. השם עדי. בא לי להעמיד אותו פה, הוא התקשר עכשיו לבן שלי, והבן שלי שסיפר לי, הוא התקשר גם אליי, לא שמתי לב. התקשר לבן שלי, הוא... על סף התאבדות הבחור. יש לו מסעדה וזה, בחור. אשתו לקחה אותה חברה לאיזה מישהי, פתחה לה, אמרה לה, תראי, אני עכשיו רגע לא להפריע, אני מתקשרת, אני עכשיו רגע, אני בא שם בלמעלה, לא להפריע, הוא לא מתאים לך. הוא יהרוס לך את החיים. את צריכה מיד, את צריכה לצאת מכאן ולשים לו את הבגדים מחוץ לבית. ואם לא תעשי כך, יום אחד עדתי עם הבגדים מחוץ לבית. אני את שלי אמרתי. לקחה לה 900 שקל, יצא. היא תקשרה עם מלאכים. הוא כבר שבועיים בחוץ, מסכן שלי. ארורה מי שלקחה אותה, ארורה מי שפתחה לה, והיא מסכנה שהיא ארורה ממה שהיא עשתה. עובדים עבודה זרה. מה אוכל, מה אוכל? אני רוצה להגיד משהו, בהקשר לנושא הזה, סליחה שאני קוטע את הרב. אני זוכר גם סיפרתי לך את זה בעבר, אני עם אשתי מגיל 16, עוד לפני התשובה. ובגיל 22 יצאתי לנישואים. וככה התחלנו לחפש עולמות כבר, והתקדמנו לכל העניין של החתונה. היא החליטה שהולכת לאיזה רב בנתיבות. לא משנה שמו. בשביל לעשות לשון הרע, ואמרו לה, אי אפשר לקבל אותך, רק עוד חצי שנה, אבל אם תעשי הוראת קבע, הוא נכניס אותך תוך שעה או שלוש שעות. מסכנה נקטה שם, זה 12-13 שעות אולי. ואותו רב אמר לה, תביא לי תמונה שלו, את שלי, ותביא לי את השם שלו ואת השם של האמא, של האבא, בסוף הפגישה אמר לה, תראי איתו מסע שחור בחיים, אל תתחתני איתו. היא מסכנה, הייתה ילדה תמימה, באה אליי הביתה בוכה, היינו גרים כבר ביחד, אמרה לי, אני מבטל את החתונה. אני לא מתחתן איתו. לך, תבטל הכל, חליפה, אולם, כבר הכל סגור. ובסופו של דבר, התחתנו, הבאנו 3 ילדים, וברוך השם... היום אירוע כיפה שחורה, ברוך השם, שתראה. עם אח שמה. הייתי חייב להגיד את זה, סליחה ש... נה, אורחן. נהיינו אנשים שמשועבדים לאנשים עם איך הם לבושים ומה השם שלהם. אם הוא לבוש עם גלימות וכל מיני, לא יודע, כל מיני... אז זהו, הוא קדוש. לא מעריכים את הפשוטים. לא מעריכים את האנשים הפשוטים. אלה, עם המכנס הפשוט והחוצה הפשוט, לא מעריכים את זה. מעריכים היום איך אתה לבוש, מה השם משפחה שלך, מי היה אבא שלך, נצר למי אתה, נצר לנצרות. עובדים עבודה זרה. אנחנו בינינו פה יושבים חס ושלום אנשים ומאמינים שהרב יודע. מי שיודע לא אומר שהוא יודע, ומי שאומר שהוא יודע בטוח שהוא לא יודע.
לכן, קהל קדוש, אני רוצה מכם רק דבר אחד. קחו אחרי השיעור הזה, לכו. אבא, אני שרפתי 35, 42, 50 שנה מהחיים שלי, אבא. שרפתי אותם לריק, אבל מהיום לא אבא. אני לוקח את החיים שלי היום, אבא. אני אוסף את עצמי מחדש. אני לא מבזבז את הזמן לבטלה, כי כל דקה שיש לי לא תחזור. ועל כל דקה שעברתי פה, אני אעמוד מולך, ואתה תדון אותי עליה, אבא. הקדוש ברוך הוא ידון אותנו. על כל דקה, דקה שחיינו. נתן לנו זמן שנקרא זמן חיינו. מה עשית בזמן הזה, הוא שאל אותך. מה עשינו בזמן הזה? היום, בכוונה אני התחלתי רק את החלק הראשון שלי. מתוך כמה חלקים בנושא הזה שאני אתן בהמשך. אני מקווה שאחרי השיעור הזה היום לפחות דבר אחד לקחנו. לא הרבה. אני לא אספר לכם היום מה כותב הזוהר החדש בדף למד א' עמוד א'. ולא מה הגר"א הקדוש כותב באבן שלמה על רגע פטירת האדם. זה שלב הבא. אני היום רציתי לדבר בשיעור הזה ב-45 דקות האלה 50 שיש לנו. רציתי לדבר איתכם רק על נושא אחד. אחד יחיד מיוחד וחשוב. על הזמן של החיים שלנו. לא משנה כמה זמן חיינו. משנה איך חיינו בזמן שחיינו. זה לא משנה כמה הארכנו ימים. זה משנה מה הספקנו לקחת מהימים שחיינו כאן. זה לא משנה כמה שנים עברנו כאן. מה אספנו בשנים שעברנו כאן. יש כאלה כמו אהרון, חיו חיים מאוד קצרים. אספו הרבה יותר מאנשים שחיים 900 שנה. והוא בחיים שלו ראה רק טוב ושמחה. אישה טובה, ילדים טובים, אחים, או הכל. הוא הלך מכאן עם חיוך, עם יהדות, לא מגן דוד על תליון, עם מגן דוד בלב שלו, עם חנוכיה על הראש שלו. שאלה, איך אנחנו נלכים מכאן? הכל תלוי במעשים שלנו. ותדעו לכם, תמיד הסוף קובע, שנאמר, טוב אחרי דבר, מראשיתו. אחרית לא יודע. אין אחריתו של אדם מי שיודע. אבל עכשיו זה יכול להיות האחרית שלך. עכשיו תעשה טוב. עוד מצווה, עוד חסד, עוד תורה, עוד מילה טובה, עוד פרגון, עוד חסד בגוף. תעשו רק טוב. תעשו רק טוב. תגידו לי, באלף בית, עין, סמך, איזה עוד זה מעל היוד? חף. איזה עוד זה מעל הנון? סמך, נכון? לא טעיתי, נכון? קחו את האותיות, כתוב עין תחת עין. מה התחת של העין? מה מתחת של העין? עין, יוד, נון, אותיות כסף. אומר הקדוש ברוך הוא, דע לך, אני אעשה איתך עין תחת עין. אני אעשה איתך מה שעשית עם הכסף שלך. ככה אני אנהג איתך. איך שתנהג עם הכסף שלך, ככה אני אעשה איתך. תעשה טוב, אני אתן לך טוב. כי הכל תלוי בממון שלך. לכן כתוב, טוב עין הוא יבורך. יש לך, אתה נותן לאנשים טובים, אתה עוזר לאנשים, אתה עושה חסדים, יהיה לך ברכה. למה? יש לך טוב עין. מה זה טוב עין? טוב בכסף שלך. אדם נמדד בכיסו, כוסו וכעסו. מה זה כיסו? בוא נראה מה אתה עושה עם הכיס שלך. בוא נראה אותך. אז חטאנו עד היום, נכון? כולם עברנו עבירות. מי לא עבר עבירות? אף אחד פה לא נולד בבני ברק, אם אני טועה, מחילה. שרפנו פה שנים על גבי שנים לריק, גם אני. השיעור הזה הוא לכולנו. כדי שאחרי השיעור הזה נעשה תשובה שלמה מהלב. לא נשרוף עוד זמן, ועם הזמן שיש לנו, כמה שיש לנו ומה שנשאר.
נעשה רק טוב. כי הלוואי על כולנו לצאת מכאן בגדר צדיקים. איך יוצאים צדיקים? שבדקה ה-90, בשנייה האחרונה, עפים מכאן עם מצוות. זה היה אהרון ישראל. נכון, צעיר, אבל טהור ונקי. זך לקדוש ברוך הוא. הלוואי שמהשיעור הזה ניקח את המוסר הזה, שלא נבזבז את זמן חיינו לבטלה, וניקח את החיים שלנו בשתי ידיים, ונעשה מהיום, מעתה ועד עולם, רק טוב לעצמנו, לנפשנו, נשמתנו, ובכך נטיב עם סביבתנו, עם בורנו ועמנו, ונזכה כולנו לראות משיח צדקנו במהרה בימינו. אמן ואמן. קהל קדוש, חולון, תודה שהייתם בשיעור. תודה ששמעתם אותי. תודה שנשארתם, ישבתם, הקשבתם. יש פה איש מתוק מעבר לזכוכית, ליאור המתוק שלנו, שרק עכשיו אני רואה אותו ומזהה אותו. או זכיתי שהוא בווינה, בפעם האחרונה שלי באוסטריה, לא פעם ולא פעמיים מסיע אותי לאן שרק חפץ היה ליבי. ואני רוצה להגיד מתוך הכרת הטוב להגיד לו תודה רבה. טליה, תודה רבה רבה על ההזמנה של השיעור. האחים היקרים, ההורים, האמא, המשפחה, העיר חולון, הקדושה והתאורה. אני רוצה להגיד לכם תודה שהייתם בשיעור שלי. ברוכים תהיו בכל הברכות שקראו בתורה, אמן ואמן. שלושה דברים לפני שנצא. יש לי עוד שיעורים בקרוב בחולון ובת ים, באזור שלכם. מי שרוצה לדעת איפה יש לי שיעור, אני אתן לכם עכשיו מספר טלפון. פשוט. תרשמו את המספר טלפון בזיכרון של המכשיר באנשי קשר. שלחו הודעה, צרפו אותי שם ועיר, יצרפו אתכם, וככה תהיו מעודכנים יום לפני תמיד שיש שיעור בעיר שלכם. המספר לעדכונים 050-63-222-63. אני אחזור. צריך לשמור את המספר בזיכרון המכשיר. לשלוח הודעה, צרפו אותי שם ועיר, יצרפו אתכם. המספר להזמנת שיעורים הוא, המספר לעדכונים הוא 050-63-222-63. המספר להזמנת שיעורים, מי שרוצה להזמין שיעורים לחולון, לכל מקום שהוא צופה בבית בשיעור הזה, לבית, לבית כנסת, המספר להזמנת שיעורים הוא 052-977-1033. קהל קדוש, אני אחזור על מספר להזמנת שיעורים, 052-977-1033. דבר אחרון, נוסף ואחרון, אני מודה לכם שהייתם. השיעור הזה כולו מוקדש לעילוי נשמתו, יותר נכון, שזכותו תהיה מגנה ומצלה עלינו, של אהרון בן מרגלית, נשמתו בגן עדן ודאי לי, ושתזכה אותנו הנשמה שלו, שגם אנחנו נזכה לגן עדן ולעולם הזה ועולם הבא, ושנזכה לראות משיח צדקנו ורבי ימינו, אמן ואמן. קהל קדוש, השיעור הזה גם לעילוי נשמת רפאל נחמן בן חן. תהיה נשמת התינוק, הילד הזה, צרורה בצרור החיים, אמן ואמן. קהל קדוש, ברוכים תהיו, תשמרו על עצמכם, ושהשם ישמור על כולנו, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, ולפיכך בא להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.